בהחלט יש הרבה חוויות יוצאות דופן בקורסים שלי, כי המטרה שלי היא באמת להפגיש בין הרפואה לבין הקהילה, ואולי חוויה ספציפית שאני צריכה להזכיר אותה בכל שנה, שאני חושבת שהיא נוגעת גם בי וגם בסטודנטים שאני מלמדת, זה יום מיוחד שבו הסטודנטים לומדים על האתגרים של אנשים עם מוגבלויות. היום הזה כולו מועבר ומודרך על ידי אנשים עם מוגבלויות, בין אם זה מוגבלות שמיעה או מוגבלות קוגנטיבית התפתחותית, מוגבלות נפשית, ואין אחד מאיתנו, ואני חושבת שזו כבר השנה החמישית או השישית שאני מעבירה את היום הזה, ואין פעם אחת שהיום הזה לא נוגע בלב ובנשמה שלי ושל כל הסטודנטים. אחד הדברים שאני מלמד באוניברסיטה הוא על החוויה החסידית, ובמסגרת זה אני לא פעם מביא גיטרה וממש מביא ניגון חסידי ושר אותו לסטודנטים. ואולי רגע שאני לא רוצה לשכוח אותו, זה שפעם אחת אחרי אחת ההרצאות האלה יצאתי מהכיתה, וסטודנטים שהלכו לפניי שרו את הניגון. הם אפילו לא ידעו שאני שומע, ואמרתי לעצמי שזה רגע שאני רוצה לזכור אותו. כי באמת אני חושב שכולנו מנסים להעביר גם איזה ניגון, לא רק ידע. והניגון הזה, הנה שמעתי אותו, נקלט גם על ידי חבר'ה שבסך הכל היו די רחוקים מעולמה של החסידות. חלק מפרויקט שיש במחלקה לפיזיקה, שבו בעצם מקליטים עבור כל קורס סרטונים מלווים ללימוד השוטף של הקורסים, ומפרסמים בערוץ של המחלקה. אז הקלטתי סט סרטונים עבור אחד הקורסים שאני מלמדת בו, וזו הייתה חוויה שונה מאוד מלהעביר הרצאה בכיתה. זה ממש כמו כאילו להיכנס לאולפן צילום, עם כל הציוד הנדרש, ההקלטה והתאורה והכתיבה נעשית על לוח שקוף, והתוצאה באמת יצאה מדהימה. מקרה שזכור לי במיוחד זה שבאחד מהקורסים הגדולים שלימדתי בסוף ההרצאה האחרונה, הסטודנטים בקורס נעמדו ומחאו כפיים. מאוחר יותר שאלו אותי מספר חברי סגל מי היה מרצה האורח שהגיע לקורס וזכה למחיאות הכפיים. הקטע הזה שכשהם מבינים והם אומרים וואו, וזה באמת כל פעם מחדש, כי כל פעם מחדש אני מלמדת את הגדרת הנגזרת. ופתאום הם מבינים מה שהם לא הבינו בתיכון, והם רואים את זה פעם ראשונה, וזה וואו מבחינתם. הם מסתכלים על זה והם שומעים, אתה שומע צעקה בכיתה, וואו. השנה הייתה כמובן שנה קשה ומיוחדת. היו הרבה מילואימניקים שחזרו משירות ארוך, ובעצם עשיתי בשבילם הרצאות, מיני הרצאות קטנות בחדר שלי. אז זה היה מאוד מיוחד לראות אנשים שזה סטודנטים שנה א', הם לא היו באוניברסיטה עד עכשיו. פתאום חמישה אנשים מגיעים ממש חלקם ממש משדה הקרב, באים ויושבים בחדר אחד עם השני, סטודנטים וסטודנטיות, והופכים להיות סטודנטים. זה היה מאוד מיוחד. השנה, בסמסטר הראשון, לימדתי קורס של סטודנטים שנה א', זה הקורס הראשון שלהם בביולוגיה באוניברסיטה, והיו הרבה כמובן סטודנטים שהיו במילואים, ובערך באמצע הסמסטר, או אחרי כמה שבועות, התחילה השלמה למילואימניקים, ועשיתי השלמה לחלק שלי בקורס לקבוצה של 7 מילואימניקים, וזו הייתה חוויה מאוד מרגשת בעיניי, כלומר, פתחנו את המפגש בזה שכל אחד סיפר איפה הוא היה במילואים, ומה הוא עשה, ולמה הוא נהדר, והיה שם מגוון מאוד רחב, מלוחמים למישהי שליוותה את השבועים שחזרו. אז זמן קצר לאחר השבעה באוקטובר, הפקולטה לחינוך אימצה בהובלת הדיקנית את המפונים בכפר המכבייה. הייתה לי באמת הזכות להיות בין מרכזי הפרויקט. הקמנו שם יחד עם מכבי העולמי, משרד החינוך ועיריית רמת גן, מעין בית ספר שפעל מגילי הגן והלאה. ההתנדבות של הסטודנטים והסגל הייתה מעוררת השראה, היו שם רגעים מרגשים, מורי תקווה רבים מאוד, אחדות, לכידות. במיוחד אני זוכר חגיגת חנוכה שערכנו שם לילדים בהשתתפות הסטודנטים והמרצים ומופע של הסטודנטים להוראת מוזיקה. השנה, אחת הסטודנטיות בקורס לכתיבה אקדמית ניגשה אליי אחרי השיעור וסיפרה לי שהיא באה מעיר בדרום ושבשביעי לאוקטובר מחבלים נכנסו לרחוב שלה. היא הסבירה לי שהיא מתקשה לדבר או להשתתף בשיעור, ושהיא מרגישה חרדה קשה. היה לי ברור שההרגשות שהיא הביעה נבעו מהחוויות הקשות שהיא עברה, ושהיא סטודנטית מוכשרת מאוד ובעלת יכולת טובה באנגלית. התחלנו לעבוד ביחד על ניתוחים של שירים. בחרתי שירים שידגישו לפניה את העוצמה האישית שלה,
העבודה עם הסטודנטית הזכירה לי ששיר או כל טקסט ספרותי יכול להוות מענה למצוקה, ושיכול באופן אמיתי ומוחשי לשמש משענת. אז ההרצאות הכי מיוחדות הן תמיד המעבדות. זו בעצם הזדמנות להפוך את הידע התיאורטי היבש לידע מעשי, לתת לסטודנטים לטעום קצת מהמקצוע שהם יהיו בו בעתיד. כן, יש לי הרבה הרצאות מיוחדות, כבר יצא לי להרצות בבתי סוהר, כי אני קרימינולוגית, גם לאסירים, גם לאנשי סגל, אבל דווקא לאחרונה יצא לי להרצות בקרב קבוצה של נפגעי תקיפה מינית, כי זה היה מאוד יפה ומרגש ומעורר השראה לתת הרצאה לאנשים שהחליטו לקחת את גורלם בידם ולעזור אחד לשני להחלים ולהתמודד עם פגיעה מינית שהם עברו. אני נולדתי וגדלתי בקיבוץ, עזבתי, והוריי נשארו שם. ואחרי הרבה שנים שכבר הייתי בעלת תואר פרופסור, שכמובן הביא הרבה גאווה להורים שלי, גם לכל החברים שלהם, לחברים שלי שנותרו בקיבוץ, הזמינו אותי לתת הרצאה למחקר שלי. זה לא פשוט לדבר על מחקר מדעי בפני קהל לא מומחה, שגם מכיר אותך מילדות. אבל ההנאה שלהם הייתה עצומה, והרגשתי שמצד אחד אני מעניקה להם מתנה, מהצד השני, אני עצמי זוכה לחוויה מעצימה ומאוד מאוד מרגשת. הרצאה מיוחדת שהעברתי, אני חושבת שמיוחדת במישור שהיא התנהלה ב-9 בבוקר בשעון ישראל, אבל אני שהייתי בחול והעברתי אותה דרך זום, ופער השעות יצר מצב שהעברתי יותר מהרצאה אחת בשעות הלילה המאוחרות, מ-2 בבוקר וככה עמוק אל תוך אל תוך הלילה. אירוע, אולי נקרא לזה נקודתי, אבל שקרה איזה כמה פעמים, במיוחד ככה בשיעורים שנמסרים בשעות אפלות של הלילה, כשגם הסטודנטים וגם אני נמצאים קצת במצב יותר מתקדם של עייפות, ואז התרגולים וההרצאות הופכים להיות לזכור נושאים נוספים, נושאים חדשים. יצא לי שבתרגול בכלל בנושא של מכניקה אנליטית דיברנו על האבות המייסדים של ארצות הברית ועל פילוסופיה ועל היסטוריה. העברתי לא מזמן הרצאה למדעני מחשב. עכשיו אני מגיע ממקום אחר לגמרי, מדעי הרוח. הם שיטות אחרות, מטרות אחרות, הכל אחר. אבל בגלל ש אני באתי בנפש חפצה וקנה להם, הצלחנו למצוא נקודת מפגש. אז שיטות הערכה אוטומטיות לאלגוריתמים של תרגום מכונה נפגשו עם רעיונות על אתיקה של תרגום אנושי. נפגשנו. התשובה היא שאין טקס קצר, יש טקס ארוך. הטקס הארוך הוא פשוט לעבור כל שיעור, אני עובר על החומר שלו, אפילו שכתבתי את החומר הזה, אפילו שהעברתי את זה כבר כמה שנים. אז הטקס שלי הוא לא לפני שאני נכנסת לכיתה, אלא הוא בפתיחת היום שאני מלמדת. ותמיד היום שלי נפתח יחד עם הכיתה שלי בשיר היום. לפני שאני נכנס לכיתה, אני מזכיר לעצמי שאני בא מאהבה. אני מזכיר לעצמי כמה נפלא הדבר שאני עושה, כמה אני אוהב את זה. אני לא עומדת מול המראה ואומרת it's show time, אבל אני כן באה קצת לפני השיעור, מדברת עם הסטודנטים, עוזרת להם, יש להם שאלות. להספיק לשבת איזה דקה או שתיים בשקט מול הכיתה, כשהם לא שמים לב, ופשוט להתבונן על הסטודנטים. אני עדיין מתרגש לפני שיעורים, ואפילו יום-יומיים לפני, אני עסוק כל הזמן באיך להעביר את השיעור ממש עד הרגע שאני מתחיל אותו. אני תמיד חושב שאני מאוד מוכן, ואז אני נכנס, ויכול להיות מצב שממש ברגע הכניסה מתפרץ לי איזשהו רעיון חדש. המשובים שהכי מרגשים אותי זה בעיקר סטודנטים שאומרים שבעקבות השיעורים שלי הם שוקלים אולי לבחור בתחום ההתמחות שלי, שזה תחום הדימות, תחום לרוב אנונימי. וסטודנטים, בטח בשנה הראשונה, לא מכירים אותו, אז זה בדרך כלל מה שהכי מרגש אותי. סטודנט כתב במשוב שיש לי חוש הומור. זה שימח אותי מאוד. התזכורת הקטנה הזאת, שאפשר ללמד מתוך כלילות, לקחת את עצמי
ואת התכנים פחות ברצינות, ובעיקר ללמד מתוך הנאה גדולה ומתוך שמחה. אז יש את המשוב שהכי מרגש אותי, שזה תמיד אנשים שכותבים לי שבזכות השיעורים הם החליטו ללכת ולעבוד בתחום ולסייע ולעשות את העולם הזה קצת יותר טוב ולהרבות טוב בעולם. אז זה מה שהכי מרגש אותי, אבל היה פעם אחת משוב שנורא הצחיק אותי, שמישהי כתבה לי עם כמה סימני קריאה, קרן את מלכה. משוב שכן גרם לי מאוד להשתעשע, זה היה סטודנט שאמר לי, תשמע, אני נכנס גם לתרגול שלך וגם לתרגול של המתרגלת השנייה. אצלה אני לומד את החומר, ואצלך אני נכנס בשביל הנשמה. אז לא ידעתי אם זה בגלל שאני מלמד לא טוב או בגלל שזה פשוט נחמד לו, אבל אותי זה נורא שישע. אני בת למשפחה של מורים, אבל בתור נערה מרדנית, מעולם לא חשבתי שגם אני אהיה מורה. זה מרגש אותי מאוד שסטודנטים, בעיקר מבוגרים יותר, שהם בעצמם מורים מנוסים, אומרים לי, למדתי ממך איך ללמד. בעיקרון, אני משקיעה ועובדת הרבה על דפי תרגול, כלומר, דפים מוקלדים ומסודרים שמכילים את כל מה שאני מעבירה ומלמדת בתרגול. וכמה מהסטודנטים כתבו במשובים שלהם שבאמת הדפים האלו מאוד עזרו להם ללימוד ולהבנה בכל מהלך הקורס. והיה ממש כיף לראות שכל ההשקעה שלי בדפים האלו באמת הייתה טובה להם ומוצלחת להם. אני מייעץ לחברות בתעשייה. מדי פעם אני פוגש בוגרים בתפקידים שונים. בכל פעם מרגש אותי מחדש לשמוע מהם עד כמה הקורסים נתנו להם כלים להתמודד עם אתגרים ביום-יום. לא פחות מרגש שהם זוכרים לטובה את היחס האישי שתרם להצלחה שלהם. מספק מאוד לדעת שזוכרים אותך שנים רבות אחרי ושישרת חותם חיובי. אני תמיד שמח שהסטודנטים כותבים שהם למדו מהדיונים בכיתה, שהיו קשובים אליהם כשהם דיברו, שהייתה פתיחות. כי ככה זה אומר שהלמידה הייתה אקטיבית, שהם בעצמם הרוויחו מהדברים שהם אמרו. הייתה לי סטודנטית לתואר שני בקורס שאני מלמדת על מערכת הרבייה ופוריות, והייתה סטודנטית מעולה שהייתה מאוד תקשורתית, ובסוף הסמסטר היא שלחה מייל לדיקן הפקולטה שבו היא כתבה שהקורס שלימדתי אותה היה הקורס הכי מעניין שהיא למדה במהלך הסמסטר, ושאני הייתי מרצה מעולה שהייתה מסוגלת להעביר חומר מאוד מורכב בצורה מאוד פשוטה וקוהרנטית. וזה מאוד ריגש אותי לקבל את הפידבק חזרה מסטודנטים ולראות שהצלחתי להשאיר חותם עליהם. אני חושב שהמושג הוראה חדשנית הוא הוראה שמאפשרת הטמעה, עבודה עם ידע באופן פעיל, רלוונטי, ביקורתי וגמיש. אני משתדל מאוד לעשות את זה תוך כדי טיפוח מגוון של מיומנויות רלוונטיות לתקופה, ליכולות של הסטודנטים וגם לצרכים של גוף הידע. הטכנולוגיה מאוד מאוד עוזרת, אבל היא כלי, היא לא מטרה. בקורסים שלי אני תמיד משלב בין כמה סוגי למידה, למידה הפוכה, למידה עצמאית, למידת עמיתים, למידה סינכרונית, אסינכרונית, למידה סביב פרויקטים או סביב אתגרים, ואני נותן בעיקר תהליכי הערכה מהצוות. התקווה שלי שכל אלה יאפשרו לכל סטודנט או סטודנטית למצוא את עצמם בתהליך הלמידה, להשתפר בידע, במיומנויות ובהרגלים, בהדרגה ובמידת הצורך.